בבקשה, אדוני. תודה רבה. מה? עידן, מה אתה עושה פה? גבי, הגיע היום. איזה יום? על מה אתה מדבר? מה זה המוזיקה הזאת? קדימה, בוא. לפני שנים רבות, גבי גבות נפל בפח. אוי, לא. עשינו מתיחה והתערבות. חשבתי הוא שכח. נראה לך נפספס אותך, משרת ליום שלם. 24 שעות, זה הולך להתגשם. טוב, נו, אז מה אתה רוצה? תעשה כלים, תוריד את הזבל, שטוף את הגג, תוציא את הכלב. אין לך כלב, מה זה דוב? של השכנה שילמה לי טוב. היום סוף כל סוף מרגיש כמו מלך, באמת יודע למה גבי? למה? כי גבי משרת. תכין לי כי אני רעב, פרגן לי אוכל מהלב. חבית עוגה תבשיל, זה לא טוב, נורא מגיל. תהיה נהג, תפתח את הדלת, תן לי יום לחיות בסרט. קח לי את כל הקריאות, תקשיב לי ביט שלנו. אחי, תנשום. היום סוף כל סוף מרגיש כמו מלך, באמת יודע למה גבי? למה? כי גבי משרת. יש לנו משרת. מה? זו שלי. כל חיי חיכיתי ליום המאושר, להגשים לי כל חלום, כל מה שרק אפשר. ועכשיו זה לא דמיון, זה אמיתי, זה מיוחד. זוכר למה גבי? תן לי את זה. כי גבי משרת. אני לא מאמין. גבי משרת. זה יהיה פשוט מדהים לי. גבי משרת ליום אחד. יאללה, נו. אם אני יוצא מפה עם רכב חדש, אתה הולך להיות המשרת שלי ל-24 שעות בסרטון יוטיוב. זה יהיה שר, נכון? נכון. הוא הולך להיות המשרת שלי ל-24 שעות.